שהגענו והגענו לזמן הזה. קוקוס באמת יום חגיגי מאוד, יום חג לעיר אילת. אנחנו נמצאים פה באמצע החול והשממה והשום מקום שנטעו בתוכו אוהל כזה. ואני חושבת על מה יקרה פה בעוד זמן לא רב, ואיך המקום הזה ייראה. והתמונה הזאת לנגד עיניי של קריית הספורט שתקום פה, למדובר כאן באמת בהחלטת ממשלה מ-2011, על פי יוזמת משרד התרבות והספורט, למצב את העיר אילת כעיר תיירות וספורט בינלאומי. גברתי שרת התרבות והספורט, חברת הכנסת לימור לבנת, אני רוצה כבר בפתיחת דבריי להגיד לך בשם תושבי העיר אילת, אבל גם בשם תושבי מדינת ישראל, אני חושב שהובלת המהלך, גברתי, היא לא איזה גחמה שקפצה על מישהו, אלא זה תפיסה והבנה אסטרטגית את חשיבותה של העיר אילת. ומאחר ואני יודע שהעיר הזו חשובה לך, את לקחת מהלך שאני חושב שהוא מהלך דרמטי, שבהחלט מבין את מה שקורה במרחב שלנו, ויצרנו את קריית הספורט בין היתר כדי לתת מענה לתחרות שנמצאת אצלנו ממזרח ומדרום, ומיצוב העיר אילת כעיר ספורט בינלאומית. ומה עם הרי זה, מגילה?